אני כלא קיימת בחרתי להיות קיימת, הרי לא הייתי, אז איך בחרתי להיות קיימת? ואני אגיד לכם שאם בן אדם היה חווה את הלא הייתי, שזה הוא, אז הוא מבין שהוא בחר להיות קיים. מה אמרתי? אם את לא היית קיימת, אז אם את לא קיימת, איך תבחרי את הקיום שלך, נכון? אבל אם כשהיית אומרת לא קיימת, היית מבינה שזה עדיין קיום ושזה את, אז היית מבינה, אני כלא קיימת, בוחרת להיות קיימת. היית חווה את זה מהלפני לאחרי. מהעין לרש. כן, אבל רגע, אבל חכו, בעיקרון, קודם כל, לכן, כל השיטות בעולם לא עוזרות, וזה לא משנה, וזה רק מחליפים צרה אחת לצרה אחרת. איך זה לא צורב את זה? אז למה לפעמים אנשים נדמה להם שיותר טוב להם ופחות? כי יש פה תרמית. כל בן אדם בעולם הוא בטוח שאם הוא יעשה משהו מסוים יהיה לו יותר טוב, ואז הוא עושה את זה, והוא מרגיש יותר טוב, אבל אז אחרי תקופת זמן הוא מרגיש שזה חזר לקודם. וזה תמיד ככה. תמיד זה ככה. לא משנה איך צורב את זה, זה תמיד ככה. הרעיון הוא שבן אדם נמצא, בוא נגיד נדבר על נושא של הערה רוחנית. לא מה שאני מדבר, מה שאנשים מדברים. אני אומר, אני אעשה מדיטציה של כמה שבועות, אגיע להערה, לשחרור. אוקיי? הוא היה לו כל כך רע קודם, זה כמו נגיד בן אדם היה בצינוק, 10 שנים, עכשיו אמרו לו, טוב, בוא נוציא אותך מהצינוק, נשים אותך בכלא הרגיל. אז הוא חווה שחרור, הערה, הוא אומר איזה הערה, איזה תחושה, והוא קם לספר, אתם יודעים, רגע, שנייה. רגע, חכה, עכשיו, מה אני בא לומר? בגלל הקונטרסט של הקודם, אז נדמה לו שעכשיו הוא במקום טוב. הוא לא בשום מקום, הוא רק יישאר שם עוד קצת זמן, והוא יבין שהוא לא פתר שום בעיה. עכשיו, כל האנשים הרוחנים בעולם שהגיעו להערה, כולם, רובם, כולם נגיד, אם הם היו באמת מגיעים לקצה של ההערה שלהם, הם היו רואים שהם בחושך. הם כאילו סגורים על זה שהם הגיעו לאיזה הבנה, לאיזה משהו. כל זה קשקוש. אם אתה קיים, אתה בבעיה חמורה. אתה תגלה את זה במוקדם או במאוחר. אז הנה המוקדם. הרבה מורים שהם לא קיימים. בסדר, אנחנו נעביר אותם, יש שני דברים. דבר ראשון, אם אני אעביר אותם תחקור, לא, לא, גם את הטקסטים שלהם. לא, להם עזבו את החוק. מה עשו? רגע, רגע, מה עשו? לא, אני אומר שאולי הם לא קיימים. מה זה אומר לא קיימים? לא, אתה אמר משהו, אמר אולי הם עזבו. הגיעו אין אני. מה זה אין אני? ככה הם כותבים. מה אני שואל? מה שאלתי? מה זה אין אני? את אמרת אולי הם עזבו? אני לא יודעת מה אין. את אמרת אולי הם עזבו את ה? לא, לא אמרתי. את אמרת משפט. אתה לא יכול לשאול אותה, נשתבלתי. אה, שמתו כאילו. באמת? באמת במובן ה... פיזי. תקשיבי, בואי נניח שהם הגיעו, בסדר? את יכולה להגיע לזה? תגיעי, מה זה אכפת לך, הגיעו או לא הגיעו? כן, נכון. גם כולנו הגענו. לא, זה מפריע לי שאתה אומר שאף אחד לא הגיע. אני אומר לך שלא הגיע. אף אחד? אף אחד. כן, אף אחד. גם אני לא הגעתי. אני מסביר לך טריקים, אני אבל לא רוצה להגיע. תקשיבי, מה שמשנה, אני רוצה להסביר משהו, זה לא עניין פרסונלי אם מישהו הגיע או לא, אוקיי? זה לא, נגיד שעכשיו יש גוף, מה זה נגיד, נגיד תזרקו שם של מישהו, מישהו מבורזם. נגיד, אושו. אושו, נגיד אושו, אושו, בוא נדבר על אושו. בוא נגיד נדבר על אושו, אוקיי. מה זה אושו? אושו זה בעצם שכל שיוצא באמצעות גוף מסוים, באמצעות צורה. אוקיי, כשאני אומר אושו לא הגיע, אני לא מתקבל לומר שהצורה לא הגיעה. הדבר האחרון שאכפת לי זה אם הצורה של אושו היא מחובה תודה או לא חובה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? הנה, השולחן הגיע, הוא לא קיים, בסדר? אתה יהיה כמו השולחן. זה לא משנה, כשאנחנו מדברים, כשאני אומר שאושו לא הגיע ושאף אחד לא הגיע, אני מתכוון לומר שהשכל של אושו, השכל של בודה, של היהדות, של הקבלה, הוא לא הגיע. השכל הזה לא יכול להביא אותך לשם, זה הכוונה. מבינה מה הכוונה? אף אחד לא הגיע. לא אכפת לי אם אושו הגיע או לא. יכול להיות שהוא הגיע והוא עשה שהוא לא הגיע. זה לא משנה. השכל שלו לא יכול להביא אותך. השכל שלו לא הגיע לשם. שכל לא יכול להגיע למצב כזה. מה שאני אומר לך, מה שאני מסביר לך, השכל הזה הגיע. הוא יכול להביא אותך לשם. הוא משם והוא קרוב ככה לשם. בסדר? את מחוברת אליו, את מגיעה לשם. השכל שמלובש בעצות של אושו או כל מיני כאלה, הוא לא הגיע. מה זאת אומרת להגיע? בסוף כולם הגיעו, גם משוגע בבית משוגעים, אם הוא ייתן לך עצות ואתה תקיים את העצות שלו, אתה גם תגיע בסוף.
כולם הגיעו, כי אני התקדמתי גם בזכות אושו, גם בזכות בודה, כולם, כל העצות למדתי. אבל עדיין זה עצות חיצוניות. הם לא מסבירים לך את הדברים הפנימיים ביותר, וגם לא נותנים לך עצה טוב, איך אני עכשיו נעלמת. מה אושו נגיד אמר? תסתכל לתורך ותעלם. זה היה הקונספט שלו, נכון? המדיטציית חושך, דוגמה, נכון? הנושא של תסתכל פנימה ותראה שאתה נעלם. גם אני אומר את זה, אבל הוא אמר את זה כסיסמה. ויש הבדל גדול, ויום אחד אם תהיה חכמת גם תביני את ההבדלים. הוא התכוון להגיד מה שהרבה אומרים, תסתכל פנימה, מי אני? מי אני? מי אני בסוף תיעלם? כי תראה שאין אני, או משהו כזה, זה לא נכון, אין דבר כזה אין אני, הם בכלל לא קשורים למה שאני מדבר. הם מדברים, הכוונה שתראה שאתה לא משהו ממשי. זה כל התובנה הכי גדולה שלהם, שתראה שאתה לא ממשי. זה כל הסיפור. אבל זה לא פתר, אבל אתה עדיין קיים כמשהו ממשי, אתה עדיין חווה את קיומך. אין אני זה גם כן חוויה. גם להגיד אין אני זה חוויה, או להגיד I am dead, אני זה, זה גם קשקוש. זה חוויה. אדם, נגיד שאושו דיבר על החוויית האני, הוא התכוון, אם תסתכל פנימה, תראה שאתה לא משהו ממשי. מי אני? אני האצבע? אני זה? אני זה טוב? אני כלום. אבל זה לא כלום שאני מדבר עליו, אני מדבר על כלום כלום, כאילו. לא היה, לא יהיה, לא היית, לא קיים עכשיו, אין הוויה, אין מקום, אין זמן, בכלל, טוטלי, כאילו, לא... אפשר להגיד מה שאני אומר, זה ההרגשה שלי, דוגמה, בהתבוננויות שלי, שבדיוק יש את השיחה הזאת של אני זה, אני זה, אני, ובסוף אני אומר, אני כלום. תראה לצבי רגע, אם אני כלום, ואני שומע את עצמי אומר, אני כלום. שאתה לא כלום. זה לא כלום. נכון. אבל אני כלום הזה, שאתה כאילו הבנת שאתה כלום, זה התובנה הכי גדולה שלהם, שתביא שאתה כלום. זה לא כלום אבל, זה משהו ממשי שאתה רק לא רואה אותו, זה הכל. וכמו נגיד עיוור שינסה לראות איפה הוא יסתכל במראה, הוא לא יראה את עצמך, גידו אני כלום. אתה לא כלום, אתה ממשי, רק אתה לא רואה את עצמך. זה גם משהו שעכשיו אני ראיתי שאני מכניס את עצמי לצרה, כאילו הסתבכתי איתו, כי כשאני אומר הבנתי, זה אומר שיש משהו שלא הבנתי. כחלק מה אני, מה קשור להגיד שהבנתי? למשל אם אני רוצה להבין מי זה אני אף פעם לא יכול... להגיד שהבנתי משהו. תיזהר מהאף פעם שלך. לא, לא, לא. כאילו במושג של... אני לא יכול להבין ולהגיד הבנתי. כי אם אני אומר הבנתי, בהכרח שיש משהו שלך. שאתה גם חווה, שאתה מייחס את זה לאי-הבנה. כן, נכון. אם אתה חווה הבנה, זה אומר שאתה גם בו זמנית חווה אי-הבנה. נכון. כי אחרת לא יש משמעות לחוויית ההבנה. נכון, בדיוק. אז זה בעיה, כי כל עוד אני אומר הבנתי, בסדר, אבל זה דרך שאתה תשאר איתו, לא? מה? לא, לא אמרתי כלום. לא אמרתי כלום. אני דלית. אתה, אל תעשה דלית. השאלה מה אמרת לעצמך, או מה אתה אומר לעצמך כשאתה לא מדבר איתו. זאת השאלה, אתה מבין? כשהוא כמו שאומר, הוא אומר בעצם שהוא חובד שני בו זמנים, נכון? לא, אני הבנתי שזה בעייתי בכלל להבין. זאת אומרת, אני רוצה להבין באופן מלא מי אני, למשל. תביא לי את הדפים. אבל אני לא יכול. מלמעלה, תודה. תביא את הדפים. למה אמרת? מה אתה אומר בין להבין? הוא טוען שאם אתה חווה שאתה מבין, אז אתה גם בו זמנית אמור לחוות אי-הבנה. אחרת לא היה משמעות עבורך להבנה עצמה. שאלה לאיזה שאלה? כל שאלה. אם אני אומר שהבנתי משהו, סימן שלא הבנתי עד הסוף. אולי הבנתי 20%. טוב, טוב. אתה, אני רוצה להגיד לך שאתה בהתקדמות. אני לא אומר את זה להרבה, כולם בהתקדמות, אבל בא לי עכשיו לדבר על ההתקדמות שלך. למה אתה בהתקדמות? נסביר לך למה אתה בהתקדמות. בוא נקרא פה טקסט. כן, פעם אחת, זה בסיפורי מעשיות של רבי נחמן, בסיפור על שיבת הקמצנים, הסיפור על הקמצן העיוור. פעם אחת הייתה קאט שהיו חוקרים. מי זה הקאט שהיו חוקרים? האדם עצמו, שאדם עצמו חוקר ומנסה להבין דברים. באשר שכל חיה יש לה צל מיוחד, שבזה הצל דווקא היא רוצה לנוח שם. כל חיה יש לה העדפה באיזה מקום להיות. אחד מעדיף להיות פה, בהרים, אחד מעדיף להיות פה. אוקיי, ויש לכל עוף ענף מיוחד שהוא מעדיף להיות. נגיד, הציפורים האלה מעדיפות להיות פה ואלה פה. אז בדקו האם יש, האם יכולים למצוא אילן כזה, שבצילו ישכנו כל החיות, ועל ענפיו ישכנו כל ציפורי השמיים. בדקו, האם יש מקום אחד שכולם מרגישו שם בנוח? אותו דבר גם עשו לגבי החיות. ראו שלכל חיה יש מקום שהיא מעדיפה להיות, ולכל זה מעדיף להיות. כאילו ניסו למצוא, האדם בעצם מנסה להבין, הוא רואה שבתוך האדם יש רצון להבנה,
ויש רצון גם לא להבין. כי אם אתה תבין הכל, אתה גם תהיה מדוכדך. תגיד, אני רוצה קצת לא להבין, שיהיה קצת ריגוש. אם תמיד יהיה לך משמעות, תגיד, עזוב, אני רוצה קצת שקט, קצת בלי משמעות. עכשיו, והאדם תמיד חסר, תמיד יש לו חסר. אם הוא פה הוא חסר את זה, אם הוא פה הוא חסר את זה, אוקיי? עכשיו, אז חקרו אותם חכמים, אמרו, האם יש מקום, האם יש איזה שכל או משהו, שאם נבין אותו, אז כולם יהיו מרוצים. שגם הוא שרוצה הבנה יהיה לו, גם הוא שרוצה לא הבנה, גם הוא שרוצה זוגיות יהיה לו, גם הוא... תבין, זוגיות זה טוב, מלא יתרונות, אבל זה גם רע, יש מלא חסרונות. כי אין לך תאף, יש לך, כל אחד יודע שיש יתרונות וחסרונות. כסף, שיש לך כסף, יש לזה יתרונות, וגם חסרונות. יש חסרונות לכל דבר. בריאות, גם בריאות, יש חסרונות לבריאות. יש, מי שיחפש, יגלה שיש לו חסרונות לבריאות. שכואב לך הראש נגיד, יש לך פחות דילמות מה לעשות, יש לך נגיד פחות בחירה. יש, אז אתה אומר, טוב, הלוואי שהייתי יכול להיות בריא ולחוות שאין לי בחירה. תמיד, תמיד יש לך. אז בקיצור, ניסו למצוא, האם יש אילן או משהו, שכשיגיעו אליו, אז שלכולם יהיה טוב. וחקרו שנמצא אילן כזה, ורצו ללך לאותו אילן, כי העונג המופלא שיש באותו אילן אין לשער. כן? כי שם כל העופות וכל החיות, ושם אין שום נזק משום חיה, וכולם משחקים שם, ובוודאי הוא תענוג מופלג להיות אצל אותו אילן. מה הכוונה? כי הבן אדם תמיד סובל. למה הוא סובל? כי הוא, יש לו תמיד את הקונפליקט. אם הוא בחופש, הוא רוצה לעבוד. הוא לובד, הוא רוצה את החופש. הוא רואה את התוכנית הזאת, הוא רוצה לראות את התוכנית הזאת. הוא רוצה לישון, הוא לישן, הוא רוצה לזה. הוא תמיד זה עכשיו. שמה, חקרו אם יש אילן או משהו, וגילו שיש, שבו הם לא רבים, שכולם מרוצים. כולם מרוצים. מה שאתה רוצה, יש לך. הכל מה שאתה רוצה. אתה רוצה להרגיש רע, אתה מרגיש, אתה רוצה לפתור. מה שאתה רוצה, יש לך תמיד. הכל. בו זמנית. וחקרו, לאיזה צד צריכים ללך אל אותו אילן? אז אמרו, טוב, לאיזה צד נלך? איפה נלך? ימינה, שמאלה? זה כמו שאומרים שאחד בא לשוק בבוקר, אז ראו אותו מתחיל לרוץ. אז אתה מכיר את הסיפור? אז אמרו לו, למה אתה רץ? אז הוא אומר, כדי להרוויח כסף לשם. אמרו לו, אבל אולי הכסף נמצא שם. מה אתה רץ לשם? אולי זה נמצא בצד השני. וגם כאילו אומר, אני כדי להיות מושן, אני צריך לעשות את זה. אולי הפוך. אולי אם רק תפסיק להקשיב לשכל שלך, וכל מה שהוא אומר, תעשה הפוך, תהיה מאושר. תבין, בסיפור על ג'ורג' קוסטנזה, מסיינפלד, הוא יום אחד הגיע לתבונה גדולה, שכל מה שהוא עושה לא מצליח. תבונה, ואז הוא הגיע למסקנה, שהאינסטינקטים שלו דפוקים. התוצאה מתבקשת מכך, שכל מה שהוא חושב, מעכשיו הוא עושה הפוך. אינסטינקטיבית, הוא אומר, אני רוצה את זה, נעשה הפוך. לא משנה מה, הפוך. רוצה לאכול את זה, הפוך. רוצה לא ללכת, תלך. רוצה לקום, שב. הפוך. עכשיו, וזה עבד לו. הוא נהיה איש מצליח. כן, הוא התקבל לעבודה, ומצא בחורה, ומצא דירה, והכל פה עשה הפוך. מה הכוונה? עכשיו, האדם בטוח שאם הוא יקשיב לשכל, עכשיו, האדם יש לו בעיה, הוא אומר, שכל, שכל, מה לעשות? השכל אומר לו, טוב, תעשה ככה. פופו לא מצליח, אולי פעם אחת תעשה הפוך. אמר, אמר לי, בוא נעשה הפוך. אמר לי, להתאמץ, בוא אולי לא נתאמץ. בוא נעשה הפוך. אולי הפוך הזה יעבוד. מבינים? אז הם חכו, לאיזה צד צריך ללכת? ימינה שמאלה. ונפלה מחלוקת ביניהם, ולא היה מכריע ביניהם. כי אחד אמר לצד מזרח, ואחד למערב, ולא ידעו. ואז, שמה הכוונה? שזה, האדם מחפש את האושר, והוא לא יודע, טוב, מה אני צריך לעשות כדי להיות מאושר? איך למצוא את הדבר הזה? בא חכם אחד ואמר להם, למה אתם חוקרים איזה צד ללכת? תחקרו מי בכלל יכול לבוא למקום הזה. כי לאותו אילן לא כל אחד יכול לבוא. כי אם מי שיש לו את שלוש המידות של האילן. כי זה האילן יש לו שלושה שורשים. אמונה, יראה, ענווה, ואמת הוא גוף האילן. ומשם מוצאים ענפים, ואי אפשר לבוא אל האילן כי מי שיש בו מידות האלה. זה כאילו, בפשיטות, בן אדם קולט שאם הוא לא יהיה קיים, עכשיו, אז שואלים, טוב, איך להעלים את עצמך? כאילו, רוב האנשים יודעים שבסוף צריך להעלים את האגו. נגיד, בסדר? עכשיו, אז מתבקרים, איך לעשות את זה? מצוות מדיטציה? באמצעות לימוד, באמצעות שירה, באמצעות צחוק, איך לעשות. ואז בא אחד החכם, אמר להם, רגע, למה אתם חוקרים איך להעלים את עצמך? תבדוק אם בכלל אתה יכול להיות בלהעלים את עצמך, אם בכלל אתה יכול להיות בשלמות הזאת. דרך אגב, להעלים את עצמך זה גם כן לא שלמות. כי אתה חסר את להיות קיים. השלמות זה שאתה קיים ולא קיים בו זמנית. שזה בכלל לא אפשרי, כאילו אם לא אפשרי להיות, לא להיות... כאילו אם להעלים את עצמך אתה לא יודע, איך אני יכול להעלים את עצמי ולהישאר קיים? זה בכלל.
אוקיי? אבל זה הרעיון, זאת השלמות, שאתה גם מעלים את עצמך לגמרי, ואתה גם קיים בו זמנית. שזה האחדות שעליה אני מדבר. אני לא מדבר על זה שאתה לא קיים. למרות שזה נראה קשה, אבל אני מדבר על האחדות שבו אתה קם ולא קיים בו זמנית. אתה, אין לך שום קשר, אין, אתה לא קיים בכלל, ואתה גם קיים בו זמנית. אז הוא אמר להם, תבדקו מי בכלל ראוי להגיע לאילן הזה. בפשיטות הכוונה רק אלוהים, הוא, יש לו את ההפכים, רק מחוץ לשכל, וכולם רואים איך לצאת מהדעת, איך להיות מעל הדעת. נכון? כל הסיפורים, כולם מנסים להגיע. הוא אומר, אבל תבדוק אם בכלל אתה ראוי להיות שם. למה? כי האילן הזה יש לו מלא תכונות, שרק מי שיש לו את התכונות האלה, שתכונה המרכזית של האילן, גוף האילן, זה האמת, שרק מי שהוא איש אמת, רק הוא בכלל יכול להגיע לאילן הזה. למה? כי האילן הזה הוא אמת. ואם אתה לא איש אמת, למה האילן הוא אמת? למה האחדות היא אמת? כי יש הרבה אמת. יש פה שולחן, זה, נגיד שזה אמת, בסדר? יש שולחן, זה אמת, אוקיי? אין פיל, זה גם אמת. אבל תתרכזו, אבל זה לא אמת מוחלטת. כי אולי שאנחנו לא רואים, אולי זה ואולי ואולי, תמיד אפשר אולי. האמת המוחלטת, האמת האמיתית, היא המקום שבו אין הפרדה בין יש לאין. אין הפרדה בין יש לאין. למה? כי אם אתה הולך לרמת מוחלטות, שום דבר לא מוחלט, ואז אתה נשאר בלי כלום. ואז המוחלט הוא בעצם החיבור של ההפכים. בכל מקרה, רעיון הוא שהחוויה, מי שרוצה לחוות שהוא קיים ולא קיים בו זמנית, הוא צריך להגיע לרמת אמת כל כך גדולה, שחוויית היש והאין תיעלם אצלו, ההפרדה, ואז אם אין הבדל בין יש לאין, אז אתה לא חווה זה אני וזה לא אני, ואתה בו זמנית גם כן כן חווה זה אני וזה לא אני, ואז אתה גם קיים וגם לא קיים. מה זה נקרא אין הבדל בין יש לאין? שאתה גם חווה את היש כאין, ואתה גם חווה את האין כיש. עכשיו, אם אתה גם חווה תמיד יש, ואתה גם חווה תמיד אין, אז אתה גם תמיד קיים וגם תמיד לא קיים. כי כשאתה חווה יש, כשאתה חווה הפרדה בין יש לאין, אז אתה חווה, כשאתה חווה הפרדה בין יש לאין, אז אתה חווה שאתה קיים. כשאתה לא חווה הפרדה, אתה חווה שאתה לא קיים, וזה בו זמנית אתה חווה את שניהם. בכל מקרה, וזה רק במוחלטות, רק ביחס למוחלט, אין הפרדה בין יש לאין. אוקיי, מבינים? ולכן הוא אמר, עד שאתם מנסים לשאול איך להגיע לתודעה הזאת, תבדקו בכלל אם אתם ראויים להגיע לתודעה הזאת. והגוף של האילן זה אמת, תזכרו את העניין. אנשי הקאט הייתה ביניהם אחדות גדולה, זה לא רצו להיפרד וכו' וכו'. עד שהם הגיעו להבנה, והסכימו כולם ללכת על דרך אחת, והלכו כולם. אז בסוף אלה חשבו, אמרו, טוב, צריך ללכת לשם. אוקיי, אמרו, שם, כולם הסכימו שזאת הדרך. לצורך העניין, כולם מסכימים שהדרך זה להבין, נגיד, לשאול מה האמת. אוקיי, אם גוף האילן הוא האמת, אז הדרך היחידה זה להבין מה האמת, או משהו כזה. הלכו איזה זמן, עד שהיו רואים את האילן, וראו שאין האילן עומד במקום כלל, ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? הם הלכו, הם עכשיו הולכים לאילן, הם עכשיו מנסים להגיע למקום שבו אתה גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. ואז איך שהם מתקרבים לאילן, מה הם רואים? הם רואים שהאילן לא נמצא בשום מקום. זה דימוי. כאילו זה כמו תחשוב, לא שהוא נמצא בחלל, אתה רואה אותו נמצא מחוץ למקום. זאת אומרת, הם בעצם הלכו והלכו והלכו בשכל, עד שהם הגיעו להבנה שהאילן, שהחוויה שאני קיים ולא קיים בו זמנית, החוויה הזאת היא מחוץ למקום, היא מחוץ לכל הגדרה, היא מחוץ לשכל, היא מחוץ לכל דבר, כאילו זה הדבר לא מוגדר בשום צורה או שום כאילו, אין לו שום מחיזה. ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? זה כמו נגיד, אני אגיד לך, צריך עכשיו לצאת מהמקום. איך אני אצא מהמקום? איפה אני אלך? איך תצאי מהמקום? זה כמו נגיד, צריך לחשוב ובאמצעות החשיבה נגיד, להפסיק לחשוב. מה אני יכולה לעשות כדי להפסיק לחשוב? כל דבר שאני חושבת, אני ממשיכה לחשוב. אני לא יכולה באמצעות לחשוב, להפסיק לחשוב. תהליך של חשיבה, מוביל עוד חשיבה, עוד חשיבה, עוד חשיבה, עוד חשיבה. אם אתה בתוך המקום, תתחיל לנוע, אתה תנוע ותנוע ותנוע ותנוע, עד אינסוף. עד אינסוף אתה תנוע. אז איך תצא מהמקום? אתה צריך עכשיו לצאת מהמקום. נכון.
אמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. ואז הקבצן הגיבן נגלה אליהם ואמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. מה הכוונה? ולמה קודם אמרתי שאתה בהתקדמות? כי אתה לאט לאט מבין שאין שום פתרון. אתה מבין? ההתפתחות שלהם, קודם כל הם היו בטוחים שיש להם פתרון, אז הם התחילו לחשוב, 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 אז הם קודם רגע, אבל מיכל, אני לעולם לא יכול להבין. מה שאתה אמרת. ככל שאתה מבין טוב יותר שהדבר הוא בלתי מושג, ככה אתה מבין טוב יותר לאיפה אנחנו צועדים. כן, כן, זה אומר שאתה מתקרב יותר להבין את האין סוף. כי אנשים חושבים שמבינים מה זה אלוהים, איך נוצר ולמה נוצר. אבל שמתחיל להתעמק, פנים, רגע, אבל זה לא ברור, אבל זה עוד יותר לא ברור, זה עוד יותר לא ברור. כי אתה לאט לאט מתחיל לראות את הקונפליקט, את הקושי, את הפרדוקס, את הדילמה, אוקיי? אתה עוד לא חווה פרדוקס, אתה עוד חווה שאלות בנאליות. בסדר? אבל אם תחקור עוד יותר, אז אתה תקלוט שבאמת אין אפשרות להבין. בסדר? עכשיו, מה שהרעיון פה שהקבצן התגלה להם, רק התגלה להם באמת. כן. הרי גם קודם, תתרמו, הוא אמר להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. גם קודם שהם חקרו את האילן, אני יכול להגיד להם, אני יכול להביא אתכם לאילן. למה הוא? יכול להגיד להם, טוב, הנה, אני אביא אתכם, זה שם, בוא אני אביא אתכם. לא, אבל הם לא היו מאמינים לו, הם לא הקשיבו לו. הם לא זה. הם לא מבינים. אתה מבין? אני אומר, נגיד, יכול להביא אתכם אל האילן. לא, לא מבינים. יש לי עוד פתרונות, יכול לעשות פה, יכול לעשות שם, לא מבינים. רק שהם הבינו שזה האילן, ואני רוצה להגיע לשם, ואין לי שום דרך להגיע לשם, אז אתה אומר, טוב, מה לעשות? או עכשיו שאתה רציני, בוא נסביר לך מה לעשות. הבנת? אז קודם כל תסביר מה הבנת, ואני נמשיך פה את הטקסט. הבנתי שברגע, נניח בשלב ראשון, רגע, שנייה, כמו היום נגיד שהסברנו שם, בהתכתבות, בפייסבוק, הסברנו דברים, מישהו שם אומר, לא הבנתי אותך בכלל, תסביר, כל מיני כאלה. כאילו, הם כאילו עושים, כאילו אני צריך לעשות להם, הם כאילו עושים לי טובה שאני מבין אותם. משהו, לא, שהם מבינים אותי או משהו כזה, כאילו, טוב, טוב, אם אתה רוצה שנבין אותך, תתאמץ להסביר. זאת ההרגשה הייתה, זה נכון. כן, כאילו מה, אני עושה לך טובה שאני אומר לך שאני קיים בכלל, אתה רוצה כאילו, מה, אני צריך להתאמץ עבורך, אם זה חשוב לך, תבדוק. אבל עכשיו, ככל שהאנשים היותר משכילים שם, ניסו להבין, והמערך, ניסה אפילו לגשר בין מה שהוא מבין למה שאני אמרתי, תבין? אבל אלה שהם ככה טוריסטים, אז הם, עזוב, לא הבנו, סתם מלבל, מה הוא רצה בכלל? אני הבנתי אותו. אה? אתה אחר, אני הבנתי אותו. אתה הבנת את הנקודה? כן, כן. אני אומר כאילו, כן. דבר. כדי שיהיה לך אחיזה אמיתית במה שאני אומר, אתה צריך שיהיה לך בטוח שאתה רוצה להגיע לשם, ושאתה לא יכול להגיע כי שום דרך לא עובדת. כן, כי כל עוד יש לי איזה רעיון חלופי, שאני כן, אולי שם יש, אולי אני יכול בכל זאת וזה, אז אני לא באמת אומר, רגע, אני חייב עזרה. אז אתה לא עוצר סטופ, נכון, נכון. לא עוצר סטופ. גם אתה לא. לא, אני נתקע. בכלל למה גם אתה לא. אני גם נתקע, אבל אני ממשיך, לא מבטר, נעשה. תקשיב משהו ידידי. אם אתה אוכל ואתה יותר מרוצה מאשר להיות רעב, אתה עוד לא נתקלת. תתרכז טוב טוב. אם אתה אוכל ואתה יותר מרוצה מהמציאות מאשר להיות רעב, אז עוד לא נתקלת. כי יש עדיין משהו שמספיק לך הנאה. הבנת? אל תחשוב שנתקלת, עוד לא נתקלת. כל פעם שאתה בדיכאון תוכל לעשות לך מאושר. אל תחשוב שנתקלת. עוד לא נתקלת. להתקע זה דרגה גדולה. להגיע לדד אין.